שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. ערב טוב לכולם, אנחנו נמצאים בתוך הלימודים שלנו מספר בשם חזון יוחנן. עכשיו פרק י'. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום הזה. ספר חזון יוחנן ופרק י'. כאן יש חזון וגם יש מסר, אבל כאן לא לעם ישראל. אבל בגדול אפשר להגיד שהמסר הזה לכל העולם. גם אנחנו יודעים לגבי הזמן הזה, מדברים על זעמו של השם. שוב ושוב אנחנו לומדים, השם שהוא ישלח שוב משיח צדקנו מהשמיים לעולם הזה, אבל פעם הזאת הוא יביא את זעמו. פעם ראשונה שהוא בא לא כדי לשפוט את העולם, אבל כדי להושיע. והוא בא עם המסר הטוב על חסדו של השם, על הבשורה, החדשות טובות על הגאולה הסופית. ועכשיו הוא רוצה לתת מסר לגבי עם ישראל, וקודם כל אנחנו למדנו בזמן של הסוף, שהקדוש ברוך הוא ישים את החותם שלו על עם ישראל. מדוע? שתי סיבות. קודם כל, יהיו רדיפות בזמן הזה נגד עם ישראל. לכן השם שהוא יגן על העם שלו. דבר שני, גם במשך זמן הזה, יהיה זעמו של השם על העולם. אבל הנה החידוש, לא על עם ישראל. יש סבל לעם ישראל, אנחנו למדנו, הזמן הכי קשה לעם ישראל יהיה בזמן של הסוף, אבל לא מהשם. זאת אומרת, הזמן הכי קשה, השם לא הגורם לדבר הזה. מי הגורם? התשובה היא השטן, על ידי האנשים ללא אמונה. אבל כאן בפרק שלנו, פרק י', המסר של זעמו של השם זה על הגויים. המדינות שהם הלכו נגד רצונו של השם עם הרצון כדי לעלות לעיר הקודש ירושלים וגם להשמיד את עם ישראל. כאן בגלל הרצון הזה, השם שהוא ישפוט את העולם. תסתכלו בבקשה, כמו שאני אמרתי לכם, ספר חזון יוחנן וכאן פרק י'. כתוב כאן, ראיתי מלאך אחר רב כוח. וכאן מדברים על מצב שונה. למדנו שיש כמה מלאכים, שבעה בסך הכל, עם שופר. ועם זמן של תקיעה בשופר, מה קורה? יש מכה, אפשר להגיד, על העולם. אבל עכשיו למדנו משהו. בסוף של התקופה הזאת, כתוב שיהיה אוי ועוד אוי ועוד אוי. שלוש בסך הכל. אבל כאן אנחנו מדברים על האוי הסופי. ופה לפני זה קורה, מה קרה? אנחנו רואים מסר לגבי ספר. גם אנחנו למדנו מסר על ספר בפרק ה'. כאן אנחנו מדברים על ספר אחר. בגלל זה יש גם מלאך אחר. שוב, פסוק הראשון, ראיתי מלאך אחר רב כוח. מה מיוחד על המלאך הזה? יש לו כוח, יותר כוח ממלאך רגיל.
יש לו רב כוח. וכל זה כדי להביא את זעמו של השם על הגויים. ראיתי מלאך אחר, רב כוח, יורד מן השמיים, והוא לבוש ענן. ענן, לומדים מספר שמות וגם עוד מקומות. אם יש ענן מהשמיים, לא ענן רגיל, אנחנו מדברים על נוכחותו של השם. ענן בא בספר שמות, מי בעצם בא? הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב כאן לגבי המלאך שלנו, כתוב, ראיתי מלאך אחר רב כוח יורד מן השמיים, והוא לבוש ענן. באופן מיוחד, המלאך הזה שהוא בא עם השם, אבל שכינת השם, משהו במצב הזה. גם כתוב קשת על ראשו. אם אנחנו מדברים על קשת, מה נכנס בתוך המחשבות שלכם? והתשובה היא ספר בראשית וכמובן פרשת נוח. אחרי זעמו של השם, המשפט על ידי המבול, בסופו של דבר, אנחנו מדברים על קשת, כדי להזכיר לאנושות לגבי הבטחה. הבטחה מהברית שהשם שהוא לא ישמיד את העולם שוב, זה לא נכון. אנחנו יודעים, השם בהחלט שהוא יביא את המשפט, משפט חמור ביותר בזמן הזה, והוא ישמיד את העולם, אבל הנה החידוש. פעם ראשונה שהוא עושה את זה על ידי מים. הקשת בעצם, על ידי הקשת אנחנו לומדים שהוא לא יעשה כך על ידי מים. איך שהוא יעשה את זה? על ידי אש. מים, מבול מים, זה כדי להשמיד, לנקות לגמרי. אבל אש, לומדים שאש אפשר להשמיד וגם אפשר להביא המצב יותר טוב. לומדים שאם יש לדוגמה זהב על ידי אש, אפשר להביא את הזהב למצב יותר טוב, להריד כל האיכלוק, כל הדברים לא טובים מהזהב על ידי אש, על ידי חום. זה בדיוק מה שהשם רוצה לעשות פה. הוא רוצה לנקות את העולם, אבל באופן טוב ביותר. שוב, הוא לבוש ענן קשת על ראשו, פניו כשמש. וכאן, לפי דעתי, אנחנו מדברים על דוגמה מאוד מאוד דומה למשה רבנו. אנחנו למדנו משהו. משה רבנו, שהוא עלה על ההר, כמובן הר סיני, והוא היה שם עם הקדוש ברוך הוא. גם שם, נוכחות של השם הייתה שם. ובזמן שמשה רבנו, שהוא ירד מן ההר, היה מצב חדש, על ידי הפנים שלו. אפשר לראות כביכול שיזוף, באופן שונה, אבל יש סימן על הפנים שלו שהוא היה עם הקדוש ברוך הוא. בגלל זה מה קרה? משה רבנו שהוא שם מסווה על הפנים שלו. לכן כאן השמש זה גם עניין של כבודו של השם. פה לומדים שפניו של המלאך כשמש, ורגליו כעמודי אש, ובידו ספר קטן פתוח. וכל זה, מה שאנחנו לומדים לגבי המלאך, יש רמזים להקדש ברוך הוא. לכן באופן מיוחד, המלאך נשלח בעולם הזה עם מסר מיוחד מהשם. והוא בא עם, אפשר להגיד, תיאור, כדי שאנחנו נחשוב על הקדוש ברוך הוא. וכתוב בסוף, ובידו ספר קטן פתוח. זה בניגוד למה שאנחנו למדנו על הספר אחר, בפרק ה' בחזון יוחנן.
הספר הזה בפרק ה' כתוב סגור וגם חתום. אבל פה הכל פתוח. למה? השם שרוצה לגלות משהו על ידי הספר הזה. ומה זה? שהוא חי וקיים. וכל עניין של זעם שהיה וגם יהיה בעולם הזה, כל זה מהשמיים. השם שהוא הגורם לכך. לכן כתוב כאן בפסוק שלנו, פסוק ב', ובידו ספר קטן פתוח, והוא שם את רגלו הימנית על הים ואת השמאלית על הארץ. הים וגם הארץ. מה שאפשר להבין מזה? המסר של הספר בעצם בשביל כל העולם באופן שלם. גם הים וגם הארץ מדברים על זעמו של השם בכל מקום בכדור הארץ. זה מה שהוא רוצה להגיד. שוב פסוק ב', ובידו ספר קטן פתוח, הוא שם את רגלו הימית על הים ואת השמאלית על הארץ. פסוק ג', וקרא בקול גדול כאריה שואג. אריה, יש אלה ששם רוצים להגיד אריה, אנחנו מדברים על אריה משבט יהודה, משיח. ואנחנו יודעים משהו. בסוף הספר הזה, קרוב לסוף, סופו של הספר, בפרק י"ט, יש נבואה על משיח צדקנו. שהוא יבוא בזמן של הסוף, בסוף אחרית הימים, בסוף השנה השביעית, אנחנו יודעים. אחרית הימים אפשר לדבר על התקופה הזאת כשבע שנים. בזמן של הסוף, משיח שהוא יתגלה, שהוא ירד מהשמיים עם מטרה. מטרה ראשונה, להושיע את עם ישראל. דבר שני, להשמיד את אלה ללא אמונה, אלה מהגויים שהם רוצים לרדוף אחרי עם ישראל. וכתוב כאן שוב פסוק ג', וקרא בקול גדול כאריה שואג, כאשר קרא דיברו שבעת הרעמים. לכן דיברו כאן, כמו שכתוב כאן, שבעת הרעמים. מה זה? רעמים, אנחנו מדברים על רעש גדול, ושבע עניין של קדושה. לכן יש מסר כאן חזק מאוד מהשמיים, מהקדוש ברוך הוא. לכן כל פעם שכתוב פה בספר שלנו, שדיברו שבעת הרעמים בקולותיהם, אנחנו מדברים על מסר כדי להכניס קדושה בעולם הזה, כדי שמטרות השם, כל זה יתממש. זה מה שהוא רוצה לעשות. לכן כל זה יתממש על מה שאני מתכוון בסופו של דבר מלכות השם. ואנחנו למדנו ולמדנו כדי שמלכות השם שהיא תבוא, קודם כל עניין של משפט מהשמיים. לכן פה יש עניין של משפט על העולם, אבל בסופו של דבר התוצאה מכך מלכות השם שהיא תבוא בפועל. פסוק ד', וכשדיברו שבעת הרעמים התכוונתי לכתוב, אך שמעתי קול מן השמיים אומר, חתום את אשר דיברו שבעת הרעמים ואל תכתוב זאת. יש אלה שהם אומרים שהדבר הזה כל כך נורא, כל כך עצוב, כל כך חזק שיוחנן המחבר, שהוא ראה את החזון הזה, הוא עם
ספר וגם את בידו, השם אמר, אסור לכתוב את זה. זה יותר גרוע ממה שאפשר לכתוב. לכן השם אמר, אל תכתוב זאת. פסוק ה. והמלאך שראיתי עומד על הים ועל הארץ, הרים את יד ימינו, השמיימה, ונשבע, פסוק ו, ונשבע בחי לעולמי עולמים. עולי עולמים, אנחנו מדברים השם, לכן הוא נשבע לגבי המסר הזה. כל זה האמת. ועוד מעט בסוף הפרק שלנו, יש רמז כדי לעזור לנו להבין את זה מספר יחזקאל. על עוד ספר, או יותר טוב להגיד, עוד מגילה. ובדיוק כמו שהמגילה הזאת מיחזקאל, שהמגילה הזאת דיברה על זעמו של השם, אותו דבר כאן. לכן שוב אנחנו רואים עוד דוגמה שהדרך הכי טובה, וגם אפשר להגיד, הדרך היחידה כדי לפרש את הספר הזה, חזון יוחנן, זה רק על ידי הנביאים. מה שאנחנו קוראים בתוך הנביאים, רק על ידי המילים הללו, הכוונה הזאת, ההבנה הזאת, אפשר להבין את הספר הזה. עוד פעם, פסוק ו, ונשבע בחי לעולמי עולמים, אשר ברא את השמיים ואת אשר בם, ואת הארץ ואת אשר בם, ואת הים ואת אשר בו. והשאלה המתבקשת, כמובן אנחנו למדנו שעולמי עולמים, אנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא. זה ברור לגמרי. לכן אם כן, למה שאנחנו צריכים הקטע הזה בסוף פסוק ו, איפה שכתוב, אשר ברא את השמיים ואת אשר בם, ואת הארץ ואת אשר בא, ואת הים ואת אשר בו, פשוט מאוד כדי לענות על השאלה הזאת. מדברים כאן על השם, כבורא העולם. וצריך להבין משהו. לפי חז"ל, בדיוק כמו שהשם ברא את העולם הראשון, איפה שאנחנו נמצאים בו, העולם הזה, גם אנחנו יודעים על ידי זמן של הסוף, זמן של הגאולה הסופית, על ידי ביאת המשיח, גם שהקדוש ברוך הוא, שהוא יברא את העולם השנייה. מה כוונתי? מלכות השם. לכן בריאת העולם, פעם ראשונה, אנחנו רואים את העולם הזה. בריאת העולם, פעם שנייה, זה בעצם עניין של מלכות השם, שהיא תבוא מהשמיים, ועל ידי המלכות הזאת, הכל ישתנה. זה המסר מהקדוש ברוך הוא. פסוק ז', אולם בימי כל המלאך השביעי, לכן בימים הללו כתוב, בעומדו לקטוע בשופר גם יושלם סוד האלוהים. ומה פירוש הדבר הזה? בזמן של התקיעה בשופר מהמלאך השביעי, כמו שכתוב כאן, אולם בימי כל המלאך השביעי, בעומדו לתקוע בשופר, גם יושלם סוד האלוהים. כאן אנחנו מדברים על עם ישראל. ופעם עם ישראל, באופן מיוחד, עם אלוהים. אבל לאלפיים שנה, זה כאילו שעם ישראל לא שייך לקדוש ברוך הוא. אין לנו בית המקדש. ורוב הזמן הזה, עם ישראל לא היה בארץ ישראל. הרבה בעיות. אבל הסוד
כל זה השם, שהוא השתמש בכל הדברים לא טובים, כדי להביא משהו טוב. מה זה? כדי להביא חלק גדול מהגויים לאמונה במשיח צדקנו. אבל הסוד האלוהים, בזמן שהסוף, אחרית הימים, השם שהוא יביא עם ישראל חזרה לברית שלו, לאמונה האמיתית במשיח צדקנו. לפי התקווה, איזו תקווה? הוא יעשה כך לפני מלכות השם שהיא תבוא בפועל. לכן כתוב כאן בפסוק שלנו, פסוק זין, אולם בימי כל המלאך השביעי, בעמדו לתקוע בשופר, גם יושלם סוד האלוהים, כמו שביסר לעבדיו הנביאים. על ידי הנביאים אנחנו לומדים, בזמן שהסוף משמע אחרית הימים, באמת שהשם שהוא יחזיר את עמו חזרה לאמונה האמיתית לגבי אלוהים, לגבי התוכנית שלו. לכן כל זה בסופו של דבר יהיה, זה מה שהוא רוצה ללמד כאן. ושוב, כל זה בא על ידי הנביאים, פסוק ח'. וכל אשר שמעתי מן השמיים דיבר עליי שוב ואמר, לך קח את הספר הפתוח שביד המלך העומד על הים ועל הארץ. שוב, הוא רוצה להדגיש, לעשות את זה ברור לגמרי, שהספר פתוח, הספר שאנחנו אומרים, לומדים עליו, לומדים משהו, הספר הזה באופן מיוחד קשור לכדור הארץ הזה, שבאמת זעמו שהשם ייפול על העולם. שוב פסוק ח', וכל אשר שמעתי מן השמיים דיבר אליי שוב ואמר, לך קח את הספר הפתוח שביד המלך העומד על הים ועל הארץ. פסוק ט'. הלכתי אל המלך ואמרתי לו שייתן לי את הספר הקטן. אמר לי, קח. והנה משהו קצת מוזר. ספר, מה בדרך כלל שאנחנו עושים עם ספרים? קוראים. אבל לא הספר הזה. הספר הזה מאוד מאוד מוזר. כתוב כאן שוב, פסוק ט'. והלכתי אל המלאך, ואמרתי לו שייתן לי את הספר הקטן. אמר לי, קח ואכול אותו. הוא ימר בבטנך, אך בפיך יהיה מתוק כדבש. וכל זה ממש דומה על מה שאנחנו קוראים בנבואתו של יחזקאל. לכן אני ממליץ, מאוד מאוד טוב, כדאי לקרוא מנבואתו של יחזקאל בפרק ג'. כאן במקום הזה גם יחזקאל, שהוא קיבל ספר. יכול להיות לפי הלשון בנבואתו של יחזקאל, אנחנו מדברים על מגילה. והשם אמר לו שהוא חייב לאכול את המגילה הזאת. ויש משהו דומה, המגילה הזאת, זה בתוך הפה שלו, משהו מתוך. אבל בסופו של דבר, המסר הזה מאוד מאוד עצוב. מדוע? אנחנו מדברים על העונש. זעמו שהשם, איפה? על עם ישראל. כל זה קשור לעובדה שעם ישראל לא שם לב להקדש ברוך הוא.
המסר שלו של הנביאים. לכן אנחנו מדברים על זמן שהגלות מאוד מאוד קשה הזמן הזה. אבל פה יש מטרה אחרת. כאן המסר לא קשור לעם ישראל, אבל כמו שאנחנו למדנו, על כל הגויים. שוב, פסוק ט', הלכתי אל המלאך ואמרתי לו שייתן לי את הספר הקטן. אמר לי, קח ואכול אותו, הוא יאמר בבית נך, אך בפיך יהיה מתוק כדבש. לקחתי את הספר הקטן מידו של המלאך ואכלתי. בפי היה מתוק כדבש. זאת אומרת, עכשיו יש משפט על האויב. בצד אחד זה טוב, אבל אנחנו צריכים לזכור משהו. לגבי המסר של הספר הזה, אנחנו לומדים יותר מוקדם, אסור לכתוב על זה. למה? למה אסור לכתוב? והתשובה היא, בגלל זה כל כך נורא. עוד מעט בפרק ט'זיין, וגם ביוד זין, ביוד ח' וגם ביוד ט', יש רמז לזעמו של השם. אבל רק תמונות. אבל העובדה שהזמן הזה הכי קשה, זה ממש מפחיד. לכן אנחנו למדנו שיוחדן, הוא קיבל את ההוראות, אסור לכתוב. בסופו של דבר, הוא טוב, משפט מהשמיים, האויב, זה טוב. אבל בגלל זה כל כך חזק, זה גם עניין של מר לא. עכשיו פסוק י', ולקחתי את הספר הקטן מידו של המלאך, ואכלתי, בפי היה מתוק כדבש, אבל אחרי אכלי אותו, המר לבטני. אז אמרו לי, אליך עוד להינבא על עמים ואומות ולשונות ומלאכים רבים. לכן אין ספק כאן שאנחנו מדברים על העולם, איפה שכתוב עמים, אומות, לשונות וכו' וכו'. כל זה מסר, לא לעם ישראל, אבל מסר לגויים, כל המדינות, שמשפט מהשמיים, משפט מר מאוד, שהוא ייפול על העולם הזה. אבל שוב, השם שהוא יגן על עם ישראל, ברוך השם. נגמר הזמן שלי, עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם, שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו, והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.